אחי הרבד, אתה נמצא שם בבוקר, אחי. כן, אנחנו ליד מלון אפנדי, מלון, מלון שבעצם הוצת אתמול בלילה פה בבקבוקי תבערה. אנחנו באמת רואים עכשיו את רק את החלק החיצוני, אבל הלובי של המלון הזה וכל הקומה התחתונה שרופה לחלוטין. אנחנו יודעים גם על האדם שנפצע כאן, בחור בן 84, שהיה בעצם לחוד במעלית, והוא כרגע מאושפז בבית החולים רמב״ם. אנחנו רוצים כן לדבר עם אחד העובדים, אני רואה שהוא קצת מתלבט עדיין. ירון, בוא תצטרף אלינו בכל זאת. אני יודע שאתה עובד חדש פה, אבל פשוט תתאר לנו מה קרה פה אתמול. אז אני התחלתי לעבוד פה רק באמת לפני יומיים, ויצא לי במקרה להיות פה אתמול משמרת ערב, ויצא לי לעזוב פה את העבודה בשעה 9:30 בלילה. כשאני עזבתי, המלון היה מאוד יפה, מאוד מרשים, וכל היה רגוע ושלב יחסית, לא היה פה שום משהו שיכול להצביע על האירוע הזה שיקרה. נסעת לקריות, ראית הפגנות בדרך? הפגנות, הייתי צריך לעקוף כמה עיקופים עד שהצלחתי לצאת חזרה לקריות, כן. והגעת לפה הבוקר, חשכו עיניך. לגמרי, זה לא יאמן ההבדל בין אתמול ב9:30 בלילה שיצאתי פה למה שקורה פה עכשיו, זה... זה פשוט לא יאמן, זה לא נתפס. מה, בפנים? זה... אפשר שלא לחשוב על אל הבדולח. זה פשוט הרס מוחלט, ניפוץ, זכוכיות, כל פיח, הרעיתים זרוקים על הרצפה, כל מים על הרצפה. זה פשוט עזובה. וזה חבל מאוד. זה משהו שניתן לשיקום לדעתך? אני לא מבין בתחום הזה, אני מאמין שכל דבר ניתן לשיקום, שאלה היא כמה זמן וכמה אנרגיות וכסף, אבל כן. מה לגבי השיקום של היחסים, אתה יודע, אנשים שבאו לפה, אנשים שפועלים פה במקום חיים באיזה אידיליה של דו-קיום, אבל זה מנפץ אותה. זה באמת מכה מאוד חזקה לדו-קיום, אין ספק. אבל אני מאמין שבסוף מתגברים על הכל. המלון הזה ייפתח, המסעדה תיפתח, אנשים יחזרו לפה, ועוד כמה שנים כבר זה יהיה היסטוריה. ירון, תודה רבה על הדברים האלה. צריך לציין, אומרים לנו אנשים שעובדים גם כאן וגם באורי בורי, המלון הזה, המסעדה, המעסיקים מעל 40 בני אדם, מפרנסים 40 משפחות, כשרבים רבים מהם הם בני מיעוטים, אותם ערבים שגרים כאן בעכו וביישובים שמסביב. כרגע לכולם אין מקום עבודה, והם יצטרכו לחפש לפחות עד השיקום של המקומות האלה פרנסה במקום אחר. תודה רבה, אחי. צריך לומר, עכו היא רק מקום אחד שאולי המצב בו חמור יותר מאחרים, אבל גם ביישובים אחרים בצפון, החל מחיפה שבה היו אתמול הפגנות מלוות בזיקוקים ובהצתות של פחים וונדליזם, ולמעשה בכל היישובים הערבים כאן בצפון היו הפגנות, גם אתמול, גם שלשום, תוך גרימת נזק, תוך יידוי אבנים בצירים מרכזיים, הצתות של צמיגים, הצתות של פחים, חסימת כבישים, כשהמשטרה מנסה, לא בהצלחה רבה אפשר לומר, לשמור את הצירים האלה פתוחים. תודה רבה, אחיה רב.